צריך לשטוף את הידיים לפני שאתה מכניס את האצבע לפה. תראי את האצבע? תומר! חשופים בצריח! תומר! לא, לא, לא. תומר! קצת דם. תומר! כן. אז מה הייתה הבעיה? אני לא הסתדרתי עם התיאומים, כי המדידים שהם... נווה, המדידים אצלך? המדידים אצלי. מה בדיוק אתה צריך למדוד? דם חש, באמת. אתה אומר, לא נראה לי שהמדידים האלה מתאים לבלטם שנפל עליך. בסדר, מצחיק מאוד. מצחיק מאוד. אני הייתי משתמש במדיד הזה. דרוך לאט. אני רוצה לראות את הקובייה. לאט. לאט. תן לה כבר, יא טמבל. תן לה, מה יש לך? עכשיו. איזה מדיד מתאים? המדיד... אבה? נכון. לוקחים מדיד אבה ומכניסים את זה פנימה. אתה אומר? כן. אתה מרחף, מכניסים אותו פנימה יותר עמוק. ככה? נקודת הג'י! הג'י! עוד יותר עמוק. נקודת הג'ניה! ככה? כן, זה המקום. ואחר כך, עם יד השנייה, לוחצים על ה... לידי. כן. אז אתה... לא מגיע יותר בלילה למגדל. למגדל? לא, לא כל כך. לפעמים אני מקווה שאני אפגוש אותך שם. את בסדר? צריך ממש לפרוס את האגד לפני שפוגשים אותך. סליחה, לא, לא, זה לא... אני... זה לא אני. זה... אני מצטער. חבק אותה. אני מצטער.